עכשיו השאלה היא כזאת, האם יכולה להיות מערכת יחסים של שני בני אדם שמחפשים להיות במערכת יחסים, זאת אומרת שהם מחפשים שהאושר שלהם תלוי במערכת יחסים, והמערכת יחסים תהיה לא הדדית, היא לא תהיה הדדית המערכת יחסים הזאת, ועדיין לשניהם יהיה טוב בזוגיות הזאת מהמערכת יחסים הזאת, לא טוב להם כי הם עושים דברים מבחוץ, אלא טוב להם במערכת יחסים עצמה. עכשיו, ובמה מערכת יחסים לא הדדית? בזה שאחד כל הזמן נותן, מה שני כל הזמן מקבל. האם יכולה להיות מערכת יחסים כזאת? אז לכאורה, יש אנשים יגידו שלא, אבל ברור שיכולה להיות מערכת יחסים כזאת, מאושרת ומוצלחת לאורך זמן, לאורך שנים, אני אסביר את ההיגיון. אנשים נמצא, קודם כל, המערכת יחסים הכי נפוצה כזאת, זה מערכת יחסים של הורים וילדים, נכון? כמה ההורה מעניק, כמה הילד מעניק. אין קשר, בסימטריה אין קשר, אתה תגדל, תיתן וזה, הוא יקבל, ויקח, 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 ויקח. אתה נהנה לתת, והוא נהנה לקבל, וכולם מרוצים, נכון? יפה, אבל עכשיו, בוא, אז קודם כל יש דבר כזה. עכשיו, בוא נדבר על זוגיות, איך זה יכול לעבוד בזוגיות? התשובה היא כזאת, אנשים נמצאים בזוגיות משתי סיבות. אחד, כי הם רוצים לאהוב, שתיים, כי הם רוצים שאהבו אותם. עכשיו, להיות בזוגיות זה למלא שני רצונות שונים שהם הפוכים אחד מהשני. אתה כבן אדם יש בתוכך שני רצונות. רצון אחד, אתה רוצה שכולם ימלאו את רצונך כל הזמן. שהמציאות אוהב אותך, שהמציאות ייתן לך, שהכל יהיה כרצונך תמיד. הרצון השני שכל בן אדם רוצה, כמו שבן אדם רוצה שיאהבו אותו, בן אדם גם רוצה בתוך תוכו גם לאהוב. גם לאהוב זה כיף, לא רק שאוהבים אותם, גם לאהוב זה כיף. וזה שני רצונות שונים. רצון אחד בן אדם רוצה שיאהבו אותו, רצון שני בן אדם רוצה לאהוב. עכשיו, לאהוב גם את מי ששונא אותך. יש ברבי נחמן משפט שאומר שהתענוג של העולם הבא, אם אתה רוצה לדעת למה זה דומה, אז הוא אומר זה דומה להפרת הכעס ברחמים. זאת אומרת, אם מישהו נגיד משהו ממש מעצבן אותך ואתה מצליח לאהוב את זה, זה התענוג הכי גדול בעולם. שאתה מצליח להתמלא בתוכך באהבה לדבר שאתה אמור לשנוא אותו ואתה מצליח לאהוב אותו בלי תנאים, זה חופש מוחלט לצורך העניין. זה אהבה, זה משהו, זה תחושת היי מאוד מאוד גדולה. אז יש שתי תחושות היי שבן אדם מחפש. תחושה אחת, בן אדם רוצה להרגיש שכל העולם כולו אוהב אותו, שאלוהים קם בבוקר ואומר לו, כל מה שאתה רוצה ניתן לך, וכולם משתחווים לו, זו תחושה מאוד מאוד טובה. אבל יש לתחושה הזאת גם חסרונות, כי הבן אדם מרגיש תלוי, הוא אומר, כן, אבל אני תלוי בזה שאוהבים אותי, וזה נקרא רצון לקבל. עכשיו, יש רצון לתת. מה זה רצון לתת? בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש שאני יכול רק לתת. גם אם ידרכו עליי, ירקו עליי, ירמסו אותי, אני יכול לאהוב את הבן אדם השני, אני חזק. יש את המקום שאומר, אני רוצה שיפנקו אותי, שיתנו לי, שישתחוו לי, שיעשו כל מה שאני אומר. ויש את המקום שאומר, אני רוצה לאהוב. עכשיו, לאהוב זה כוח. כי בן אדם חזק, איך אתה יודע שאתה חזק? עכשיו, בן אדם הולך לזירה. איך הוא יודע שהוא חזק? שהוא יכול שרביצו לו ולא להגיב ועדיין לנצח. אם עכשיו שתי אנשים רבים מכות, למה הם צריכים להרביץ אחד לשני? כי אם רק אחד ירביץ לשני, אז מי ש... והשני רק יישב ככה, אז מי שרק יישב ככה בסוף יפסיד, נכון? אבל אם היית באמת חזק, אז היית אומר לשני, תקשיב, תרביץ לי כמה שאתה רוצה, עד שהבן אדם מתעייף, אז הוא נופל ומת. זאת אומרת, אם נגיד הקיר, תרביץ לו כמה שאתה רוצה, בסוף אתה תיפול, אני מת, זהו. הקיר יישאר לעמוד, אתה תיפול. כי הקיר הוא חזק, זאת אומרת, איך אנחנו יודעים שהוא חזק? לפי כמה שהוא יכול לספור. איך אנחנו יודעים כמה אתה עשיר, לפי כמה שאתה יכול לבזבז ושישאר לך? איך אנחנו יודעים כמה אתה בן אדם טוב, כמה אתה אוהב, כמה אהבה יש בך פנימית? לפי כמה שאתה יכול לאהוב את מי ששונא אותך. כאילו, אתה אומר, נגיד אתה, דוגמה, נגיד שונא בן אדם. אבל אם יש בתוכך יותר אהבה, אז אתה יכול לאהוב אותו למרות שאתה כאילו אמור לשנוא אותו. זאת אומרת כאילו שזה בתוכך סוג של אהבה. השמש היא כל כך חמה, שגם תשים לה את הקור הכי גדול, היא תתגבר עליו, בסדר? אז יש פה שני סוגים של הנאה. הנאה מספר אחד זה אני רוצה שאהבו אותי, הנאה מספר שתיים זה אני רוצה לאהוב, וזה שתי הנאות שונות, שני תענוגים שונים, זה נקרא רצון לקבל ורצון לתת, וזה שני סוגים שונים של
תענוג. זה לא אותו דבר בסוף? בסוף אתה יכול להגיד אני נהנה מזה שאני נותן, ואתה יכול להגיד אני מקבל הנאה ממה שאני זה. אתה יכול לשחק עם זה. אבל כלפי חוץ, אני ביחס לעולם. האם אני נהנה מזה שאני משנה את העולם, או אני נהנה מזה שאני מצליח לאהוב את העולם, בלי לשנות אותו. זה שתי הנאות שונות, זה שתי קטגוריות שונות. בסוף הכל אותו דבר, בסדר? אבל אלוהים לצורך העניין זה הישות שכולם עושים את מה שהוא רוצה, כי אם הוא ירצה, כל מה שהוא רוצה קורה. אבל מצד שני, שזה נקרא רצון לקבל, כאילו הוא אומר, אני, כל מה שאני ארצה יעשו בשבילי. אבל מצד שני, אלוהים הוא גם 100% רצון לתת, כי הוא רק נותן ונותן, אתה לא יכול לעשות בשבילו כלום, כאילו הוא רק נותן, מה אתה יכול לתת לו? זה הכל הוא עושה, הוא גורם לך לתת לו. בכל מקרה, במוח של הבן אדם, בן אדם רוצה גם לאהוב, וגם להיות נאהב, וזה שני רצונות נפרדים. זה לא אותה קטגוריה. עכשיו, בדרך כלל אנשים רוצים לאהוב את מי שהם מרגישים. בדרך כלל זה הולך ביחד. בן אדם אומר, אני רוצה להעניק למי שאני מקבל ממנו. אבל זה לא מחויב. יכול להיות בן אדם שנמצא בזוגיות כדי לתת. כיף לו לתת. ויש בן אדם שנמצא בזוגיות כדי לקבל. וזה לא מחויב שזה יהיה סימטרי. יכול להיות בן אדם שנמצא בזוגיות כדי לתת, ונגיד מנצלים אותו, והוא נהנה, אומר וואלה איזה כיף, כל הזמן נתנו איזה כיף, אני נותן, איזה כיף. שנייה, לתת, תקשיבי, זה כיף לקבל שנותנים לך משהו, נכון? אבל לתת זה גם כוח. מה את מעדיפה? נכון שזה כיף לך אם ייתנו לך $1,000,000, נכון? אבל תארי לעצמך שהיה לך מספיק כסף, היית יכולה לחלק לאנשים $1,000,000. מה היית יותר מאושרת? לקבל $1,000,000 או שצריך לתת למישהו? תגידו, כך מתנת יום הולדת $1,000,000. איפה את יותר שמחה? בלתת או בלקבל? את יותר חזקה בלתת, נכון? אני אמרתי. איפה אתה מרגיש יותר כיף? נכון שמצילים את חייך אתה מרגיש כיף? אבל אם אתה מציל חיים של מישהו, אתה כאילו אתה יותר חזק. עכשיו, גם בלקבל יש חיסרון, כי אתה אמנם אומר איזה כיף, נותנים לי כל מה שאני רוצה, אבל מצד שני אתה אומר לעצמך, כאילו מה, אני חלש. נכון. כאילו אני תלוי, איזה אומלל אני, כאילו, נגיד שעכשיו כולם ישתחוו אליך, אבל איפשהו בתוכך תהיה פחד כזה, מה יקרה אם הם לא יעברו אותי יותר, כאילו מה, אני תלוי בהם, וכאילו מה, אני לא יכול לאהוב אותם, ומה יקרה מחר הם יתהפכו עליי? גם בלתת. למה? לתת בלי תנאים, אני נותן, אני יש לי לתת כמה שאני רוצה. זה שאתה נהנה מלתת, זה אומר שאתה... לא, עכשיו תקצין הכל, אתם שאתה מבדיל בין יש להן, אבל בגדול... לא להקצין. אתה מבין את הרעיון? אני לא מבין מה הנאה בלתת. אוקיי, יכול להיות. אוקיי, לקבל, אתה מבין את הנאה? כן, יש לך חיסרון ומלאים פרפקס. אוקיי, אתה גם מבין שלרצון לקבל זה גם עושה רע לבן אדם. כן. למה רע לקבל? כי אתה חלש. נכון, אתה יודע מה טוב לתת, שאתה מרגיש חזק. נתת פעם צדקה לעני. אמרת איזה מזל שאני לא הוא, איזה כיף שאני יכול לתת לו. לא. אבל אני ארגיש יותר חזק אם אני לא אתן לו. שנייה, למה? כי אני משאיר את זה אצלי. יפה, כי אתה חלש. אתה אומר, אני כל כך חלש, שאם אני אתן לו, יהיה לי פחות. זה מה שאמרת, אמרת, אני, אם אני אתן לו, אני אהיה חלש, לכן לא יכול לתת לו. אני מחויב שאם אני אתן לו, יהיה לי פחות. כי אין לך מספיק. גם אם היה לי מספיק, גם אם נתן 10 אגורות, עדיין יהיה לי פחות. אתה לא יכול לדמיין שיש לך מספיק. אם היה משהו שהיה לך מספיק, היית נהנה לתת. יש מקומות שאתה נהנה לתת. יש לך חתול, אתה נהנה לתת לו לפעמים. אוקיי, תחפש... אוקיי, מתישהו, תראה, יש דבר שנקרא תחושת שפע. מתישהו, כשאתה תרגיש שפע ממשהו, אז יהיה לך כיף גם לתת, לא רק לקבל. זה סוג של כיף, לא כולם יש להם את זה. רוב האנשים מלמדים אותם לקבל. והיום יום אתה עובד בשביל לקבל, אתה לא עובד בשביל לתת, אף אחד לא בא לעובד שלו ואומר לו, ככה העלאה ממני, ככה בא לי, אף אחד לא עושה את זה, רוב האנשים לא עושים את זה. אבל יש כאלה שכן עושים את זה. כי להעניק זה תחושה טובה. זה תחושה של כוח, אם היית מלך, זאת אומרת, אני כאילו, עוד פעם, זה הוכחה שאתה יכול. מה אתה מעדיף? תאר לעצמך שכל הכסף שבעולם היה שלך, עדיין לא היית נותן צדקה למישהו עני? או שהיית כל יום הולך ברחוב ומחלק לכולם כסף כדי להגיד, אתם רואים, יש לי, מה היית עושה? עם כל הכסף שבעולם שלך, אה? אני
אני אומר, אז תבדוק את אלה שמחלקים, תראה שככל שיש להם יותר, הם מתחילים לחלק. למה? כי כיף לא לתת. הוא נהנה מורן, יש לי, אתה רואה את הצלחותי, אני יכול לתת לך. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שבן אדם נמצא בזוגיות משני צרכים רגשיים. צורך אחד, שהוא רוצה שמישהו יאהב אותו בלי תנאים, אבל יש עוד צורך, הצורך השני זה גם בן אדם צריך, בשביל שבן אדם יהיה בריא, ואחרות הוא צריך שיאהבו, להרגיש שאוהבים אותו בלי תנאים. ובשביל שבן אדם יהיה בריא, הוא גם צריך שיהיה בתוכו את המקום שהוא אוהב בלי תנאים. ובילדים זה הרבה פעמים ככה, שאת נהנית לתת והוא נהנה לקבל, ככה זה עובד. וזה בסדר מבחינתך, ואת אומרת איזה כיף שהוא לוקח, עד שנמאס לך. ואז את מעצבנית עליו ונותנת לו שוב, אוקיי? אבל התשובה היא שזה באמת בהחלט יכול להיות, ויכול להיות שבן אדם ייהנה לתת, והשני רק ייהנה לקבל, וזה ירוץ לאורך שנים ושניים יהיו מרוצים, הכל יבוא למקום בשלום. עכשיו, אלא מה? שאם בן אדם יגיע למצב שהוא אוהב את הבן אדם השני בלי תנאים באופן מוחלט, אז לא תהיה יותר זוגיות. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד, אני רק נותן, ב-100%, לא משנה מה, אז כל הקשר איבד את המשמעות שלו. ואם הבן אדם יגיד, אני רק מקבל, לא משנה מה, אז אתה כבר גם כן אין שום משמעות לקשר, כי אתה כבר לא אוהב את הבן אדם השני בכלל. בקצוות זה לא יעבוד, כן? לכן בדרך כלל אנשים ירצו איזה סוג של איזון. גם כשאתה תיתן, אתה תרצה לקבל משהו. אבל אף על פי כן, יכול להיות קשר שימשך לאורך שנים, ושניהם יהיו מרוצים, ולא תהיה סימטריה. אחד ייתן, השני יקבל, ושניהם יהיו מרוצים מהדיל הזה. הוא נהנה להיות חזק, הוא נהנה להיות חלש, הוא נהנה לשלוט, הוא נהנה להיות נשלט, וככה שניהם מרוצים לאורך שנים. כמו שולט ונשלט, הוא אוהב לשלוט, הוא אוהב להיות נשלט, זה מי שטוב להם, לאורך שנים, לא חייב להיות סימטרי. הבנו את הסיפור?